היא הייתה בובה רעה. תלחץ לי פה, תלחץ לי פה. הוא רק רצה ללחוץ לה פה. שחררת אותי. היא צחקה עליו שהוא שחרר אותה. אוי לא, מה עשיתי? והוא לא הבין מה הוא עשה. כן, מה עשיתי? הסרט ששבר את צי הפריימים לשנייה מגיע לישראל עם מחית סול בתפקיד האימא התטרנית. אני לא מריחה כלום, מה יש לכם? וקווין רובין בתפקיד השדכן. בובה קטלנית שתקעה אותי שתיים, תקעה אותי שתיים עצבנית, מגיע לישראל. בלעדי לקולנוע דישון, סדרות וואנילת. אסדת הגז לוויתן מגיעה לראיון מיוחד אצל המגיש שרון גב ונתקלת לראשונה בשאלות הקשות. אם את כל הזמן בים, אז בעצם את תמיד רטובה? כן. גם עכשיו? כן. היי, זה גדול. כן. עם השאלות הקשות במיוחד. את יהודיה? את גויה? בא לך מנטה? כמה כסף יש לך בכיס? למה את לא עונה לי? למה את עונה לי כל הזמן? יש לך משהו בין השיניים? כן. והשאלה שגרמה לה לפוצץ את הרעיון וכמעט לקום מהכיסא. יש פה ציטוט שלך, אסדת הגז לוויתן, אומרת, מצידי כל המדינה הזאת יכולה למצוא צחילבה וללכת לששטוס. אני כועסת. אסדת הגז לוויתן ברעיון מיוחד. יום שני, ערב מתן מולד, בערוצים הקרובים לשבתכם. שלום, אני רופוס דן, ובבחירות הקרובות אני הוא הנציג שלך לכנסת ישראל. מתי ראיתם פעם אחרונה מנהיג שהוא אותנטי כמוני? אסלי, דוגרי, רסמי. כל אלה הם רק חלק קטן מהמילים שחבריי נוהגים להשתמש בהם כשמדובר בי. אין, רופוס דן, אין, הוא אסלי. רופוס! רופוס רסמי! מתי ראיתם מישהו לועס עם פה פתוח או עושה פיגוע פייסבוק לאחד החבר'ה? מה זה, למה העליתי פוסט הזה שאני אוהב בנים צעירים? רופוס! איזה בן אדם דוגרי, נמאס. לא, לא. אני אגיד לכם ממה נמאס באמת. ממנהיגים שהם רק בובות שעבה על חוט. ביבי, גנץ, פרץ, יאללה, שחררו. רק מפלגת שלגון שלטון בראשה אני עומד תאפשר לכם לראות תמונות פפרצים שלי עושה רונדו עם החברים ומלקלק קרטיב כמו אחרון הילדים שלכם. כי אני הוא הילד של כולנו, רופוס דהן. אני ההוא שאתם מזדהים אותו. חם, קר, חם, קר, חם, התחמם, התחמם, רותח, רותח, רותח. הקיץ הזה הולך להיות חם, כי במקום ווייז, אנחנו נכוון אותך בכביש. קר, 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 אין, אתה לא בכיוון בכלל, איפה אתה ואיפה רחוב המצבר? הוא בחנייה. קר, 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 קר! מתחמם, מתחמם, מתחמם. ובלי מזגן. למה זה בלי מזגן? חברת חם קר, המתמחה בתחומי ההתקרבות וההתרחקות, גאה להיות איתכם היום גם בכביש. אל תשכחו איפה שמעתם את זה לראשונה. אצלנו, בפרסומת שעשינו. חם קר. פתרונות קרובים לבעיות רחוקות. שלום, כאן שוב רופוס דהן ממקודם. מפלגת שלגון שמה לה למטרה להצטלם עם ארטיק מטרה על דוכן הכנסת. אני, ביחד עם אנשים מעולים כמו אייל, דניאל, שוקו, שיפשוף, רואים לנגד עינינו משפחה שכועסת על זה שנכנסנו להביתה עם שלטים ומשרוקית. תצאו לנו מהבית בבקשה. בבחירות הבאות דוחפים מקל לארטיק ויוצאים להצביע לאיש הכי אותנטיק שהכרתם ולמפלגת שלגון שלטון. וגם, המצאנו רעיון לארטיק חדש. בוא, שיפשוף, תגיד את זה. רצית גם לדבר. בוא, שיפשוף, אל תתבייש. מה אתה מתבייש? הוא הביא את השם לארטיק. הנה הוא בא. ארטיק ממטרה, ארטיק ממטרה. מוגש בחסות המועצה לשלום הגזם. טייכר זרחוביץ'